פרחי ברוקולי אפויים בתנור, בקלי קלות ויש לכם מנה קריספית, טעימה, מהירה וקלה להכנה. נסו ותהנו. הרתחתי מים בסיר, אני שמה כפית של מלח. הכנתי פרחי ברוקולי, ככה שמתי אותם בתוך מים עם חומץ או עם מלח כדי שיצאו המזיקים. המים שלי רתחו ואני מוסיפה את הברוקולי ככה בפנים, ואני אתן לזה בישול של כ-5 דקות. לאחר מכן אני אסנן, אשטוף במים קרים כדי שהברוקולי ישמור על הצבע הירוק שלו. אפשר לשים גם במי קרח, וככה הברוקולי שומר על הצבע הירוק והמאוד מאוד יפה שלו. כל אחד שיעשה מה שנוח לו. אז עכשיו אנחנו נחכה לרתיחה, ולאחר רתיחה ככה 5 דקות של בישול הברוקולי. אני מכינה שתי קערות, קערה אחת אני שוברת ביצה, קצת מים אני מוסיפה לביצה, טורפת אותה, טיפה של מלח, רבע כפית בערך, פלפל שחור קצת, קצת פפריקה חריפה, קצת פפריקה מתוקה, משהו רבע כפית, לא צריך הרבה. טורפת. בקערה השנייה אני שמה פירורי לחם. משהו כמו כוס, או לפי הצורך כמובן. טיפה של פפריקה מתוקה. אני מוסיפה גם קצת צומצום, משהו כמו 3 כפות. מערבבים. עכשיו הכל פשוט ביותר. אני לוקחת תבנית מרפדת בדף אפייה, או שאני מרססת עם שמן או זית, או פשוט עם תרסיס, מה שיש לכם בבית. לרסס היטב. אז כך, הברוקולי שלי שבושל קצת, פירורי הלחם והביצה. אז אני פשוט לוקחת מהברוקולי שלנו, אני טובלת אותן בתוך הביצה בעדינות שהם לא יתפוררו לנו היטב. ואני עוברת לפירורי לחם שלנו ומצפה את הכל. יכול להיות שתצטרכו עוד ביצה, תלוי בכמות של הברוקולי שבישלתם.
אז כך להכין את הכל, להניח על נייר אפייה. אני מסיימת את הכל, ומה שאני עושה זה פשוט או מזלפת שמן זית, או פשוט עם התרסיס שלי, תרסיס של שמן זית, אני מרססת ככה כל אחד היטב, ואני מחממת תנור לחום גבוה של 190-200 מעלות. אני פשוט נותנת קצת לפירורים להזיב, וזהו, ואז יש לכם ברוקולי מאוד טעים, אפוי בתנור, קריספי, טעים, קל הכנה. פרחי ברוקולי אפויים בתנור, בקלי קלות, ויש לכם מנה קריספית, טעימה, מהירה וקלה להכנה. נסו ותהנו.